Sderot is the closest city to the Gaza Strip, and it has been hit by artillery shots by Hamas terrorists for decades. On Shabbos, Simchas Torah, bands of terrorists penetrated Sderot and murdered Jews. May Hashem avenge their blood. The Pizem family, who are accustomed to miracles, are shluchim in Sderot. In the war on Simchas Torah, the home of Shaliach Rabbi Hananel Pizem sustained a direct hit, and it was a miracle that nobody was hurt. Despite the difficulties and the fear, they are not leaving their place of shlichus, accompanied by the Rebbe's brachas and guidance. They are working to spread the light of Yiddishkeit and the Besoras HaGeula, and are lighthouses of Emuna and Bitochon for the Jews of Sderot and the area. L'chaim shluchim, l'chaim chassidim. וכי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לילום בועד. לומר כמה פסוקים התהילים, שזה יהיה לילון נשמת כל הנרצחים, לזכות כל הפצועים, לזכות החיילים, כל עם ישראל. אני רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא, כי הולכו הרגנו כל היום, נחשבנו כצין טבחו. אורו לא מוסי שנה דינוי, הקיצו אל תזנח לו נצח. לומו פונכו ססתי תשכח עוניינו ולחצינו. הומו עזרו סולונו עובדינו למען חסדכו. עובדינו, שנת בדוס, תפשין פיידלת, שנת בדותינו, שיהיה פלאות בכל העניינים. כדי שנוכל להתחיל בכמה סיפורים מהחוויה האישית שלי בסדרות ועוטף עזה, כולם קראו בעיתונים וראו סרטונים, אבל כנראה יש לכם חיות מיוחדת לשמוע, לשמוע ממי שחווה על עצמו ויספר על מה שהרגיש וראה. אני אתחיל, איך התחיל אצלנו בסדרות המצב הזה של הפגזות של טילים לעירנו. זה התחיל לפני כ-23 שנים, מאחורי הבית שלי. זה היה באיסור חג של חג הפסח. הפגז הראשון שנפל מאחורי הבית שלי. ואז ככה התחילו כל הפרשיות האלה, שאתם יודעים. בשנת תשס"ז, זה היה ערב שבת קודש, והיה מטר של קסאמים על שדרות בצורה בלתי רגילה, לא היה כיפת ברזל, וכולם היו בהפתעה מאוד גדולה. והיה איזה גביר אחד, קראו לו גיא דמק, הוא הציע אוטובוסים, ואלפים אלפים פשוט עזבו את העיר ונסעו לבתי מלון כדי לא להיות במצב המסוכן הזה. ואז אמרתי לאשתי, תראי מה נעשה עם הילדים הקטנים, בהפגזות, בגזים, סכנת נפשות, לאיפה נרוץ איתם? אולי ניסע לחברים לירושלים, נראה עד שהתרגע הבלגן הזה. אז אשתי אמרה לי, מה, אנחנו שלוחים של הרבי, ככה אנחנו עוזבים את העיר? צריכים לשאול את הרבי. אתה צודקת? שאלנו את הרבי, והרבי ענה לנו תשובה, שמשם אנחנו שואבים את הביטחון ואת האמונה, להמשיך ולא להירתע ולחשוב איזשהו מחשבה לעזוב את העיר. רב ענה שלוש שורות. הנה לא יונום ולא אישון שמר ישראל. בברוסי יוסך לוך בדיק עשה מזוזס. בברוסי יוסך לוך זה כוונה בכנפיו יחסה עליך. הילדים שלי יודעים שהרב הבטיח לנו שיש עלינו שמירה. הרב הבטיח שמירה בכנפיו יחסה עליך, לא ייפול מראשינו שערה אחת. וככה אנחנו ממשיכים בשליחות של הרבי, מכל העניינים, קבל פני משיח צדקנו. ומה שמעניין זה שבדיקת המזוזס, בדיקות היה של המזוזות והכל היה כשר. אבל היו לי שתי פתחים בבית שתוך כדי הזמן הזה גיליתי, שפתח אחד היה לנו על יד גג שיש שם פתח של 10, כל הגודל שלו זה 10 טפחים, זה בדיוק מה שמחויב למזוזה. תוך כדי שעשיתי מבצע מזוזה, גיליתי את זה שאני גם כן צריך כזה דבר.
אצל מישהו אחר, שאמרתי לו שזה שם מזוזה, אמרתי, רגע, אצלי יש דבר כזה, נזכרתי. והיה עוד, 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 מצאתי עוד דבר, שבפתח הראשי של הבית שלי, שבאו חברים, שאז בטוב שנסמכת בחנוכה, היה לנו נס בזוי שחנוכה, שנפל קטם בחצר של הבית, בא בועז לרנר עליו השלום, ולהבדיל בין החיים לחיים, ליאור מלכה, ועוד כמה חברים, עשינו פברנגן של תעודת הודיה, ואז הרב בועז לרנר, הוא אמר לי, תסתכל, מזוזה היא לא במקום, היא רחוקה מהפתח של הדלת. סידרנו את העניין הזה. עכשיו אנחנו נכנסים לשמחה סטרה, שבת בשמחת תורה של השנה. ליל שמחת תורה אני עושה את ההקפות בקיבוץ נירם עם החברים מהקיבוץ, בבית הכנסת, ופתאום הם אומרים לי, תשמע, אנחנו רוצים שמחר בבוקר נתפלל יותר מוקדם. בעשר בבוקר זה מאוחר בשבילנו. אתם טוב, אם יש לכם מניין. אני לא יכול להבטיח לכם שאני אהיה פה בשמונה, זה יהיה שקר. זה הליכה מהבית שלי, ללך לשם איזה חצי שעה הליכה. לפני זה אנחנו צריכים גם כן למקווה. המקווה רחוק מהבית שלי 10 דקות. כדי להיות שם בשמונה בבוקר, ואחרי שהלכת לישון אחרי הקופס בשתיים בלילה, אני אגיד להם שאני אהיה בשמונה בבוקר, זה נשקר. אני לא רוצה לשקר. אז בואו נראה, אם יש לכם מניין, אז בבקשה. הם עשו הצבעה ודיברו, יש מניין. אוקיי, יופי. אז אם יש לכם מניין ואתם מסודרים, אז אם יסתדר, יסתדר. אבל אני לא מתחייב שאני אגיע. ואז בשש בבוקר התעוררנו, אם אני רוצה או לא רוצה, התעוררנו מההפגזות. ובעצם ההפגזות האלו הם ההפגזות שהצילו. אם לא היה ההפגזות, הייתי הולך לשם ברגל, אז לא רוצה להגיד מה היה קורה. וגם עצם זה שהם החליטו שהם רוצים להתפלל בשמונה בבוקר, גם זה היה הצלה. גם אם היה הפגזות, אז אני הייתי הולך לשם ברגל. כדי אולי יהיו כמה אנשים שיחכו לי, וברוך השם זה היה התחלה של הנס. אחרי זה הלכנו לבית חב"ד, שעה 11 החלטנו שצריכים ללכת, ההפגזות נרגעו קצת, הבנתי שכנראה שיבואו כמה אנשים לבית הכנסת. עוד לא ידעתי שיש מחבלים, לא שמעתי שום דבר, מלבד כמה טלפונים שהתקשרו כל הזמן, ואמרתי, רגע, אני לא מגן דוד אדום, וגם לא ייחוד הצלה. אז אם עוד פעם אחת זה יקרה, אני ארים את הטלפון, אולי קרה למישהו משהו, אבל זה לא קרה. מסתבר שהרבי רצה פה משהו שיקרה. הלכנו לבית חב"ד, בדרך, לבית חב"ד הלכתי דרך מישהו שיש לו מפתח למקווה, לא אגיד מי, כי זה, כן? והוא, כתוצאה מזה שהלכתי דווקא דרכו, הלכתי דרך שביל אחר. אם הייתי הולך בדרך הרגילה למקווה, בזמן הרגיל הייתי נפגש עם סכנת נפשות, כי פשוט להימש. והוא אומר לי, מה אתה עושה פה? אתה לא יודע מה קורה? מה קורה? הפגזות אני שמעתי כל היום. לא, הוא אומר, מחבלים מסתובבים פה עם נשק ברחוב. אמרתי לו, אתה רציני? אז מה שעשיתי זה שהלכנו, הייתי עם הבן שלי, והגדול, הקטן, רצנו מהר לבית חב"ד. כשהגענו לבית חב"ד, הדלת הייתה נעולה, דפקנו, שואלים מי שם? אז אמרתי, מי אנחנו? ופתחו את הדלת, אז הבנתי שהם כבר יודעים גם כן, איך הם ידעו. בבית חב"ד היו רק 9 אנשים, פחות, אפילו 8 אנשים, איתי זה היה 9. כולם ישבו וחיכו ודיברו, היה אחד מהמתפללים, השאיר את הטלפון שלו, מוטען בבית חב"ד. ואז כשהם הגיעו היו צפצופים וכל מיני התראות, אז הם הסתכלו על המסך, אז הם ראו את הדיווחים, מה שקורה. אז הבנו הם הבינו שהמצב ממש מסוכן, נעלנו את הבית חב"ד, אשתי והילדות, הם הגיעו, כאילו לא קרה כלום, לא ידעו בכלל, עד שהם הגיעו, נכנסו, בינתיים היה אקל, הנושים נושים וטף כבר היו בבית חב"ד, אבל מניין עוד לא היה, היה חסר את העשירי למניין. אז אמרתי להם, חבר'ה, שמחת תורה היום, אנחנו חייבים לעשות מניין. יש סיכויים שהבכנסת שלנו זה המניין היחידי פה בעיר.
קיצר, אמרתי להם, אני רוצה להביא את אח שלי, את הרב פיזן, שראיתם אותו קודם. אמרו לי, אתה השתגעת, אתה משוגע. אמרתי, נכון, אני משוגע. אנחנו באנו, אנחנו לובביץ' עברו את רוסיה, אנחנו לא מתפעלים. הרבי ישמור עליי, יש לי הבטחה מהרבי, הנה ליונו ולאיש אנשי מישראל, בברוסיה, אוסך לוח, אני אלך, לי יש הבטחה מהרבי שהוא שומר עליי. אחד אמר לי, אני מתערב איתך על מגש פיצה, שהרב פיזם לא יגיע. אמרת לו, אם אתה רוצה להתערב איתי, בוא תתערב איתי על פרק ממה לב בתניה. הוא אמר לי, יאללה, אני מתערב איתך. עכשיו הוא באמצע לעבוד. קיצה, הלכתי לאחי, ואז ממש רגע לפני שנכנסתי לביתה, הגיעו כבר החיילים של הימם, הם באו על הרחוב, התחילו להתפשט על הרחוב, ולעשות את התפקיד שלהם, איך לחפש בכל איזשהו סדק מקום, אולי יש מחבלים, ואני דופק בשער, אף אחד אין קול ואין עונה, התחלתי לצעוק עד שהוא שמע אותי. קראתי לו, בדרך כלל אנחנו קוראים לו הרב משה זה, וצעקתי לו בשם העצב, כמו שהיינו ילדים בבית. אז הוא הבין שזה מישהו מהמשפחה. נוצא החוצה, הוא אומר לי, מה אתה עושה פה? סכנת נפשות, פיקוח נפש. אמרתי לו, אבל אנחנו 9 אנשים. מה, לא יש לנו בבית חב"ד, בשמחה סתירה? לא יהיה תפילה במניין? מי יהיה חתן תורה, חתן בראשית? הוא אומר לי, זה פיקוח נפש, זה חילול השם, מסתובב ככה ברחוב, ופתאום נהיה צבע אדום, בום, כזה מזעזע. הוא אומר, תראה מה קורה פה, בוא נהיה, נרוץ הביתה. קיצר, נכנסנו לביתה, התחלנו להתוועד. הוא מסביר לי כמה שזה לא שייך של לצאת החוצה. עכשיו זה פיקוח נפש, וזה כאילו לשם מסתובב ככה, וזה. אמר לו, תשמע, כשאתה נמצא בהתלבטות, מה אתה עושה? אתה שואל את הרבה. בסדר, שואל את הרבה. קח את האיגרות קודש, פותח את האיגרס, ונחשב אני כבר לא יודע מה לעשות. לא, אם אתה לא יודע, זה סימן שאתה יודע טוב מאוד מה שצריך לעשות. הוא אומר לי, תראה מה כתוב. הכל בעשור שכינת השריה. אז הרב עוד מוסיף שם על החגיגות של יוטס קיסלב. אנחנו מחכים לחג הגדול בעזרת השם, שיוטס קיסלב יהיה עם הרב בבית המקדוש השלישי. טוב, זה שמחת תורה. אחרי זה מגיע, בשך השבוע, אנחנו לא יודעים, אנחנו עשינו את הקפות הראשונות והשניות. הקיצר, מגיע מוצא שבת, כולנו ברחנו, ממש ברחנו לבתים. אנחנו כבר התחלנו מהבתים, שומעים יריות, רואים, שומעים מלחמה בתוך העיר, זה משהו מזעזע. וביום שני, זה כבר, יום ראשון זה היה ליל, יום ראשון בלילה, זה היה לילה מתוח מאוד, קיבלנו הרבה התרעות, לסגור את החלונות, לסגור את הדלתות, לסגור זה, להיזהר, להיות מוכנים, להיות זה, מחבלים מסתובבים בתוך העיר, ואנחנו ממש היינו כולנו מוכנים, לכל מקול, פשוט עם סכינים, גשמיוס, עם מה שלא צריך, משהו שהכנו את עצמנו, שאם יבוא מצב שהמחבלים ייכנסו הביתה, מה אנחנו עושים? לא הלכנו לישון כמו בטלנים, עשינו שמירה, כל הזמן יהיה מישהו ער, ובבוקר אשתי קמה עם הילדים, אמרתי, שמע, זה לא נורמלי, אפשר לשאת ככה. זה יותר גרוע מהמערב הפרוע. מה עושים? אמרתי לה, בוא נשאל את הרבה. מה שהרבה יגיד, אנחנו נעשה. שואלים את הרבה באיגרת קודש, חלק למדלד. הרבה כותב בצד אחד, הרבה מדבר על החיילי הצבא, שהם נשמעים להוראת המפקד ולא שואלים שאלות, וגם אם אחר כך הם יכולים לקבל הסברים, אבל בשעת מעשה הם נשמעים להוראת המפקד. זה פשוט ככה באווירה של המצב. אחר כך, שורה אחרונה, הרב כותב שיש חילוקי דעות, וצריכים לעשות שיהיה עניין של הסכמה וכו', בסגנון הזה. הרב אומר, כיוון שאי אפשר להעלות את כל השאלות שיש להם על הכתב, הם צריכים לפגוש פנים אל פנים, רב מורה הוראה, בעירם, ומה טוב מעדתם. אז הבנו טוב מאוד את מי צריך לשאול, ורמתי טלפון לאחי, הרב משה זאב שיחיה, אמרת לו, מה אתה אומר, מה אנחנו נעשה? הוא אומר, טוב, שהאישה והילדים, הסבתא, שיסו,
ניסו למחוץ לעיר, בפועל הם נמצאים בירושלים, עיר הקודש, ואנחנו נשאר פה לשליחות. יש הרבה מה לעשות, יש פה הרבה חיילים, יש פה יהודים שצריכים עזרה, אנחנו נשאר פה לעזור להם. וכך היה, זה היה יום שני, אחרי צהריים, בשעה 4:30, ב-4 הם יצאו מהעיר. חצי שעה לפני זה היה לי נס, גם לאחי וגם לי באותו מקום, ברחבה של בית חבד, נפל טיל קסם ממש ברחבה. 3 דקות לפני זה אני הייתי שם, יצאתי להביא אוכל למישהו, פשוט הייתי חונה. 3 דקות לפני זה. אחי היה שם, אפילו לא היה צבע אדם, הוא פשוט שם שריקה של פגז, הוא מרס כל עוד נפשו בו, ונפל הקסם ברחבה של בית חבד. ממש ניסים גלויים. ושהמשפחה עזבו את העיר, המשפחה שלי אישית עזבו את העיר, יצאתי מהבית, ואני רואה חיילים רצים, חיילים חמושים רצים ככה באש כזאת, אש יוקדת, ממוקדים, סתכלתי לאן הם רצים, הם מצאו טנדר טויוטה, כולם כמו שראיתם פה, עם מחבלים היו בפנים. ממש ראיתי איך שהם תופסים את המחבלים, איך שאחד מחבלים נופל לו מחסנית של כדורים על הרצפה, קיפלו אותם בשנייה אחת, עשו עבודה מדהימה. איך? איך? טוב, זה כנראה היו צריכים לחקור אותם, איפה נמצאים עוד מחבלים. כן? הם חיילים, הם לא המפקדים. הם עושים מה שהמפקד אומר. כן. נכון? לחיים לחיים. ואז ביום שלישי בבוקר אנחנו מתארגנים למבצע תפילין לקבלת פני משיח צדקנו עם החיילים, להביא להם את הרבה, ואז ב9:15 בבוקר שומע כזה בום נפץ כזה חזק, הייתי בטוח שהבית שאני נמצא בו, הייתי בבית של השבר שלי, הוא ממש בחצר שלנו, הוא הצטרף אלינו לשליחות לפני 5 שנים, אישו בייסוי, איך שאומרים, וממש 5 מטר מהבית שלי, הייתי בטוח שהבית מתרסק, שאני מתרסק, זה היה כזה חזק, נורא והיום. קיצר, רצנו החוצה, ואז ראינו שהבית שלי, כמו שראיתם קודם, עבר פגיעה ישירה, וברוך השם, הבטחה של הרבי שמלווה אותנו, שבפרוס יוסף לוח, זה לא אומר שאין בלגן, זה לא אומר שאין קשיים, זה לא שאין מלחמות, אבל אנחנו, לא רק שננצח, אנחנו מנצחים בפועל ממש. ורואים אצל החיילים, הם אוהבים לשיר את השיר הזה, דוד מלך ישראל, חיות, חי וקיום אצלם, זה העניין. ושאנחנו רואים כאלו ניסים, שהרב אומר שמפרסמים את הניסים, זה מזרז את הגאולה, כמו השיחה הידועה המפורסמת. אז מה שאני רוצה להעביר את רגשי ליבי לשלוחים, שבטח למדו במשך השבוע, בטח עד מוצא שבת, כולם כבר עברו על השיחה המפורסמת, שמתוועדים עליה כל הזמן, של השלחנו ביד תשלח, ששם הרבי אומר, כבר ישר על הסעיף הראשון, שעשר, שדרכו עוברים, יותר נכון, דרכו עולים כל העניינים, זה השליחות היחידה, האינסק השליחוס, זה לקבל פני משיח צדקנו, בכל הלשונות שבתוך השיחה, להכין את עצמו, את העולם כולו, בצליבתו, בשביל השליחות העיקרית, שזה הגילו של משיח צדקנו, הרבי כותב, וזה בהדגשה, לכן אנחנו בתור שלוחים צריכים להתמקד, וללמוד את ענייני גאולה ומשיח, בשיחות של הרבי, במיוחד בדבר מלכות, וללמד, לא להתפעל מהקשיים, הרבי בשיחה עצמה אומר שילך מלחומס השם וינצח, באופן של מידה סנצה, יש מלחמות, יש קשיים, יש אילום, יש אלם ואסתר, אבל לא צריכים להתפעל מזה. צריכים להביא את הרבי לכל יהודי ויהודייה, מתוך חיות, אנשים מחכים, כל עם ישראל מחכים לבשורה טובה, מחכים לבשורה, והבשורה שלנו, כולם מסתכלים על השלוחים, ורואים איך שהנבואות של הרבי והעזרות של הרבי התקיימו בפועל עד היום. גם מה שקרה עכשיו, זה הכל הרבי צעק על זה ובכה על זה. לכן אנחנו צריכים לבוא לכולם עם בשורת הגאולה. יש ספר
שיסחדו סחסידים הוציאו, כן, אני נותן, אני רוצה פרסומת לאח שלי, לרב שימלה, הספר הזה של יונה של משיח, פשוט מביא את הרבה לכל אחד ואחד, צריך לעשות, הם גם כן מסבסדים את זה, צריכים ללמוד בזה, ללמד בזה, לעשות שיעורים על זה, לפתוח שיעורים, כדי שהרבה יגיע לכל אחד באופן המסקבל, בהבנה והשגה. ואם רוצים להבטיח שאכן זה יהיה, אז הרבה נתן היצעה, באחד ההתוועדויות, הרבה אמר שאם מישהו רוצה לשלוט על היצע האורש שלו ב-100%, אז הדרך לזה, זה לקחת 3 אנשים, שהוא ייתן להם דין וחשבון, מה הוא עושה, ועם כל העניינים שהוא פועל אותם, וייתן דין וחשבון על, על השליחות שלו, על הפעילות שלו, באופן פרטי, באופן כללי, וככה הוא ישלוט על היצע האורש שלו, יוכל לזוז מזה. אז לפחות בעניין הזה, בשליחות העיקרית, בנושא העיקרי, שזה בנפשנו הדובו, שהרבא כותב שם בשיחה, יש מספר 2 על השאר, שדרכו עולים כל ענייני השליחות, אז יש שם, כתוב שם הערה 2, מה כתוב להערה 2? ראה ספר הסיחס, הישטין טוב, של הרבי הקודם. מה הרבי הקודם שם מסביר? מסביר את העניין של זויר תפי, שכל נשמה יש לה שליחות מיוחדת בעולם הזה, וזה דרכה, הוא השער שדרכה עולים כל העניינים לקדוש ברוך הוא, ומשם נמשכים כל ההשפעות, בגשמיות, ברוחניות, לא, לבני ביתו. מילא, יש מכתב שהרבא מסביר הזה, שהלאום הזה, והרבא אומר, הוא בפרטיות היצר הורה, הוא יודע מי זה, והוא מרגיש את זה, והוא יודע מה השליחות של כל יהודי ויהודי, והוא נלחם בכל הכוחות שלו להפריע לו את זה. והוא לא מדובר פה בחמור שבחמור הזה, אפילו בעניין מסוים שזה שייך לעניין של כמו עבור במאי אבי זויר תפי בציצי, שזה לא חבס גברי מדורייסה. בכל זאת בזה הוא היה זהיר, מדרכו עלו כל העניינים. אז מילא אומר הרבה שהלאום הזה, היצר הרע, הוא מנסה להפריע בכל הכוח, ויש לו דרך סלולה איך להסיט יהודי מהשליחות היחידה שלו. והרבה גילה לנו מה זויר תפי שלנו. הרבי כותב בהערה, להסתכל, בסיכס סיכס שם. ושם כתוב שזה עניין של זויר תפי. אז הרבי אומר לנו שהפרסום של גאולה המשיח, במיוחד, גילוי משיח צדקנו, זה הזויר תפי שלנו. זה השליחות שלנו, היחידה. ואסור לנו לבטל את הקשר שלנו בתור שלוחים למשלח. הרבי אומר באותה השיחה, שאם אנחנו משנים מהשליחות, אז חז שלום, אוי שליח חלילה. לכן אנחנו צריכים לדעת כי בנפשנו הדובו, ואנחנו צריכים להביא את הגאולה, ולא להתפעל מהקשיים, יש לנו את הכוח להביא את הרבה לכל אחד ואחד. יש ספרים בשביל זה, יש שלוחים, וכל אחד, מי שרוצה באמת להצליח בזה, יעשה לו ועדה של 3 אנשים, שייתן להם דין וחשבון, שיחליט עם המשפיע שלו, אם זה פעם בחודש, אם פעם בשבוע, פעם בשבועיים, אבל חבל, חייב שיהיה דבר הזה. ואז בזאת השם, תכף ומיד ממש, כתוצאה מההחלטה, הרי אנחנו יודעים מה התוצאה, התוצאה הזו שהרבי יתגלה תכף ומיד. אז רק מההחלטה הזאת, נזכה תכף ומיד ממש, להתגלות של הרבי מלך המשיח, ונפגוש את הרבי, מלך ביפי תחזינו עינכו, בבית המקדש השלישי, יושב בעזרה, לחיים לחיים, אומן כן יוצא.